שלום וברוכות הבאות למונקו, זו חנות שנועדה לנשים שאוהבות את עצמן, כאלה שיודעות שהן מיוחדות ואוהבות שרואים את זה, כאלה שלא נכנסות למקום וכולן לובשות הבגדים שלהם, נשים שמחפשות איכות, יודעות שהן שוות ומעריכות את זה. בדיוק עבורכן פתחנו את מונקו. זאת חנות שמביאה בגדים ביבוא אישי מצרפת, מאירופה, כל פריט, one of a kind, אף אחת לא ילד מה שיש לך. אנחנו מביאות לכאן מבחר של בגדים ייחודיים, אנחנו מביאות הנה תכשיטים ומעצבים מהארץ, מעצבות ייחודיות, אבני סברובסקי ואחרים. הבאנו הנה את התיקים של זיו הדיור, של שאר המעצבות המובילות מתל אביב, אז לא צריך יותר לנסוע לעיר הגדולה, יש את הכל כאן, בחדרה, במיוחד בשבילך, דברים שהם באיכות גבוהה, מיוחדים לנשים שיודעות שהן שוות באמת. אז בואו, אנחנו מזמינות אתכן לכאן למונקו, להמשיך לאהוב את עצמכן. שוש נמצאת פה לנהל את החנות ולעזור לכן בכל מה שאתן רוצות, ומובטח לכן שתצאו מכאן הכי מיוחדות כפי שאתן באמת. להתראות במונקו.